מיקי שרון, במה זכיתי? מה את אומרת? מתי? ברור, ברור שנעשה לו משהו. כן, נעשה לו משהו. ברור, ברור, אני רק צריכה עכשיו לבדוק מי רוצה להשתתף, אולי מישהו שהוא לא צעק עליו. אז זה אומר שאני לא יכולה להשתתף. רונן, אתה זקן, זאת אומרת, משתבח. תזכור שבגיל שלך מסוכן להיות עקשן ולא שמח. רונן, אל תתלונן, כואב קצת, זה בסדר. בכל זאת אתה כבר בן 50, זה די מרשים. So make it better, כן כן. אתה ממש בשיחה, תראה אותך לפי כל המ... צבע מוקה. מה זה, מי כתב את זה? מצין אוחרות. גם שרים כאן לכבודך ביום חגך, כי אף אחד לא עוזב את מוקה. לא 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 לא, you're not zaken, and we wish you a happy birthday. Remember that thanks to you I am here. Though we're not near, we love you always. It's time to thank you for all years, running and cheers, for carrying Volca secret, not a lie, that time goes by. We're on the same boat here, getting older. Oh no, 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 no. And now we're here to sing for a day. That we are part of this too. We all love you. So happy 50. 50, 50, 50, 50, 50, 51! Voka! רונן, תרים לי קלאפ. La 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 la
ונמשך ונמשך. La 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 la.